החברים ותראו מה מספרים. הנה עכשיו סיפור מתחיל, תסתכלו, כן, לא רגיל. אז הצטרפו לאגדות ילדים וילדות, איך הם פוגשים במה חיות, זה רק באגדות יכול להיות. מה שעכשיו עומד לקרות שייך לחבל האגדות. לפני שנים רבות בארץ רחוקה התרחש דבר נורא בארמון מבודד ביער. הלילה, נשך, לא עמדת בהבטחה שהבטחת לי. מה הייתה ההבטחה שבהפרתה קיפחה את חייה? האם חשף מפתח הזהב סוד נורא כלשהו? מעבר לאגם, הרחק בתוך היער, גרה נערה יפה בחברת שלושת אחיה. הם היו עניים מאוד, והנערה מעולם לא יצאה מן היער. אבל בחלומותיה הרחיקה נדוד. היא חלמה על נסיך עשיר שיבוא ויסענה לאישה. ג'וספין, את רואה לי להביא לנו קט מים? בבקשה, אדוארד, הנה הספר שלך, פרידריק. תודה רבה. מעט לך, הנה. עוד בבקשה? בבקשה. תודה. משהו נפלא עומד להתרחש היום. אולי היום יבוא הנסיך שלי ויציע לי נישואים. מה? זה הרי שלא יבוא אלייך חתול בר. מי יוכל להגיע אלייך ביער הזה? הם צודקים, שום נסיך לא יגיע הנה, אלא אם כן יחטוף אותו האריה ויבוא לטרוף אותו כאן. אני מאמינה שבבוא היום לא בתוך לאו של אריה, אלא בחרקרה לבנה תורת זהב כמו בחלומי... אדוני, שלחני להביא את אחותכם. אני כנראה מדמיין. הוא רוצה לסתה לאישה מהר ככל האפשר, ולאות הוקרה שלח מתנה. אני בטוח שמתנתו הנדיבה של אדוני תמצא חן בעיניכם. זהב! נראה לי שאדונו רוצה לקנות לו ראיה. עלינו לפגוש את אדונך לפני שניתן את תשובתנו. צער לי, אך זה בלתי אפשרי, לכן בלי גינוני טקס אפרד מכם לשלום. אני יודעת שזה נסיכי, חלומי התגשם, אני רוצה להינסה לו מיד. אבל אינך מכירה אותו, לא ארשה לך להינסה לזר. אין הוא זר, זו הכרכרה שלו, כך ראיתיה בחלומי. אבל חלומות אינה מציאות. אתה טועה, הכרכרה הזאת נראית לי מציאותית מאוד, והיא באה לקחתני מכאן. אני מודאג מהנישואין האלה, ג'וספין. אל תדאג, ראיתי את האיש בחלומי, ואני רוצה להינסה לו בלא דיחוי. זה נהדר, משימתי הושלמה, אנא קבלו את מתנתי. עלינו לעזוב בזה הרגע, אדוני מצפה לך. אוי, שכחתי, לא אוכל לפגוש אותו לבושה כך. גבירתי, הסירי דאגה מליבך, כבר מכינים לך סמלה נהדרת. או, נהדר. ג'וזפין, חכי, אינך חושבת שעלייך להרהר בדבר מעט? לא, חלומי התגשם, הכל מתרחש בדיוק כפי שראיתי בחלום. עלי, בבקשה, יקירתי. שלום. אבל... נתגעגע אליי. ועוד אחרי העומדים דומם, יצאה ג'וזפין לפגוש את הנסיך שלה. עד מהרה נגלה לה הארמון, בו היה מקסים אף יותר מבחלום. שורות של ורדים לבנים סימנו את השביל המוביל אל פתח הארמון. בתוך הארמון הייתה מונחת סמלת משי לבנה. ג'וספין התמלה אושר כשראתה את כל היופי מסביבה. ריח ורדים נודף מהסמלה שלי. מדבר בעלך לעתיד, אני יכול להיכנס? יבוא? ברוכה הבאה לביתי, אני שמח שנענית להזמנתי. אני מקווה שיהיה נסיכה טובה. אני כל שמחה לפגוש אותך. אני רואה שסקני הכחול מפריע לך. נסיכי. האם אני שונה הרבה מנסיך חלומותייך? לא בהרבה. יפה, אם כך נחוג את טקס נישואינו ברגע שיסיימו המשרתים את ההכנות. אני חושב שהערב מתאים מאוד לנישואים. כן, אדוני, למה לא?
אני מרוצה, כי כשאני מחליט דבר מה, אני אוהב לבצע אותו מיד. או לא. את חייבת לפתוח בי. עשה, כמיטב יכולתי, אבל כשחלמתי על הנסיך שלי, לא היה לו זקן כחול. את חושבת שמותר לסמוך על חלומות? אני עצמי מעולם לא בטחתי בהזיותיי. מוטב לראות את החיים כמו שהם. אני מתנצלת על התנהגותי. הראית נדיבות רבה כשהענקת לי את הסמלה הזאת. אינני ראויה למתנה שכזאת. אני סולח לך, יקירתי, וממתינות לך עוד סמלות רבות. אתה נדיב כל כך, זקנך כחול כל כך. אבל אני אוהבת כחול. בואי, ג'וספין, נראה לי יחד למטה. בסדר? הזקן שלו מפחיד כל כך. נראה כאילו טבל אותו בכסף דיו. אבל הוא באמת נחמד. אני מקווה שאתרגל אליו. הארמון יפה כל כך, ועכשיו הוא ביתי. אתה עשיר כמו המלך. מוטב שלא תגלי לו. יש כאן מאות חדרים, וכל הדלתות צבועות באותו הצבע עצמו. אם לא אזהר, אני עלולה... למה הדלת הזאת צבועה בצבע שונה? מעניין מאוד. אוכל לצאת פנימה? לא, החדר הזה אינו חשוב. ההכנות תמו והושלמו. הגיע העת לטקס הנישואים. כן. עד מהרה נשכח החדר, וג'וספין הייתה לאשתו של הנסיך. לאחר הטקס הקצר החל משתה כיד המלך. מעולם לא ראיתי אוכל בחמות כזאת. יש עוד ועוד, ובכל לילה נסעת כך. אוי לא, אני אשמין. אבל בלילה הזה לא אטריד עצמי בדאגות. באיזו קערה כדאי להתחיל? כרצונך, טעמי מכולן. זאת אעשה, תודה רבה. מה זה? מתבלים. אני מאוד רוצה לדעת מה יש בקערה המחוסה. אסתכן ואתחיל בקודם. ומעט יין, בבקשה. זו הפעם הראשונה שאני שותה יין. שלא אשתכר. פתמותי המקסימים ומרעננים. עץ נופל! אני שמח שיכולנו לקנות גרזנים חדשים. יש להודות על כך לג'וזפין. מעניין אם היא מאושרת עם הנסיך שלה. אולי כדאי למצוא את הארמון שלהם. במקרה עברתי על ידו. הם גרים בטירה מעבר לאגם. נוכל לחטוב עצים בקרבת הטירה, ובאותו הזמן להשגיח על ג'וזפין. אולי תזמין אותנו לארוחה. הייתי רוצה לראות את הארמון. הם ודאי עושים מסיבות כל הזמן, ויש שם די אוכל גם בשבילנו. שולחן עמוס, ואולי הנסיך יקנה מאיתנו עצים כדי לחמם קצת את הארמון. אינני מרוצה מסמלה זו. קחו אותה מכאן. כן, גברתי, תודה. אולי תרצי ללבוש את הסמלה הלבנה לארוחה? בעלך אוהב אותה? אל תאמרי לי מה ללבוש. אני אבחר. זה מוצא חן בעיניי. כרצונך, גברתי. היכנס! סלחי לי, גבירתי, הארוחה מוגשת. מיד הראה, תודה. עכשיו אני נסיכה אמיתית. ג'וספין אכן נראתה כנסיכה, אבל נוסף על כך, היא ימצא לה תכונות מלכותיות שלא מצאו חן בעיני בעלה. ומה שלומך הערב, ג'וספין? יקירי, הערב אינני מרוצה מהארוחה. האוכל טעים. משרת, בוא הנה. הבשר אינו מבושל כהלכה. הווה לי מנה אחרת וסלק מכאן את המנה הזאת. אני מצטער מאוד, גברתי. מיד אטפל בעניין. עשה זאת מיד ותאמר לטבח שהבשר הקשה הזה אינו ראוי למאכל, וזה בדיוק מה שהוגש אתמול. ואני רוצה תפריט מגוון יותר בעתיד. ג'וספין, אני רוצה לדבר איתך. עליי לצאת למסע חשוב מאוד. אני משאיר את הארמון בידייך. המפתחות האלה פותחים את כל הדלתות, ומותר לך להשתמש בכולם כרצונך. מפתחות לכל החדרים? כן. חדרים אלו מלאים אוצרות רבים. אני בטוח שמראה כזה לא ראית אפילו בחלומותייך. אני בטוח שזה יספק לך די תעסוקה ושעשועים בזמן היעדרי. אני כבר להוטה להציץ בהם. מכל מקום, זה המפתח לחדר שאותו אסור לפתוח לעולם. האוכל לסמוך עלייך? כן, ודאי. אבל למה אסור לי לפתוח אותו? אל תחקרי, ג'וספין, חשוב יותר שתקיימי את הבטחתך. זכרי, אני אוסר עלייך להשתמש במפתח הזה, אל תשכחי זאת.
ג'וזפין שקעה במחשבות. היא טעתה אילו סודות יחשוף מפתח הזהב. האם זה המפתח לדלת הקהה שקוסי קרנה אותה? מה מוסתר שם? אתה רוצה לומר לי שג'וזפין גרה שם? כן, אדוארד, זה הארמון שדיברתי עליו. מישהו יוצא מהכרכרה היא. מעניין אם ג'וזפין נשארה שם לבדה. ברגע שיצא בעלה לדרך, לקחה ג'וזפין את המפתחות והחלה לטור את הארמון. איזה חדר תפתח ראשון? מיד בחרה בחדר קרוב וסובבה את המפתח במנעול, הדלת נפתחה ו... זה נהדר! כל הכסף שבעולם שמור בחדר הזה! החדר מלא מטבעות זהב! אינני מאמינה! אני ודאי חולמת! איזה יופי! זה עולה על כל חלומותיי! כמה שהם נהדרים! כך צריכה להיראות נסיכה! ג'וזפין התרוצצה סחור סחור עד שהסתחררה מרוב אושר. היא הייתה נסיכה בנשף שהיה שלה לבדה, והשעות חלפו במהירות. בעלי צדק, החיים טובים יותר מהחלומות, בייחוד שיש צרור מפתחות הפותחים חדרי אוצרות. כמעט שכחתי, הנה הדלת הגאה הקטנה, משהו מושך אותי אליה. מה כבר יכול להיות מאחוריה? זה המפתח לחדר שאותו אסור לפתוח לעולם. אני אוסר זאת. אפשר לסמוך עלייך? רק במפתח הזהב עדיין לא השתמשתי, ואסור לי להשתמש בו. פתחתי את כל חדרי הארמון חוץ מהחדר המסקרן ביותר. מעניין אם זה החדר. אראה אם הוא מתאים למנעול, בלי לפתוח את הדלת. או, אולי אצליח להציץ מבעד לחור המנעול. ספק אם אצליח. אל תחקרי, ג'וזפין. למה עליי לעמוד בהבטחתי כשאין איש סביבי לראות את מעשיי? איך הוא יוכל לדעת? חשוב שתעמדי בהבטחתך, ג'וזפין, זכרי זאת. הלוואי שיכולתי לשכוח את החדר הזה, אבל משהו מושך אותי אל הדלת הזאת. אינני יודעת אם זה סתם דמיון או שבאמת למפתח הזה יש כוח קסם. אני פוחדת. אני מרגישה חלשה כל כך. לא! או לא! המפתח מוביל את ידי. אין הוא מרפא. הלוואי שידעתי מה קורה כאן. ג'וזפין נקרעה בין סקרנותה העזה ובין הבטחתה. היא הבטיחה שלא לפתוח דלת אחת מסוימת, וזו הייתה דלת החדר האסור. הוא צפן בחובו סודות שהיא ניסתה להימלט בפניהם. אבל בידה אחזה את מפתח הקסמים, והיה בו כוח שלא יכלה לעמוד כנגדו. הוא משך אותה במורד המדרגות, והוביל את ידה עד שהמפתח החליק לתוך חור המנעול. מכאן כבר לא הייתה דרך חזרה. הוא מתאים! Oh!
בלי שהבחינה בכך ז'וזפין, הדימו כל הורדים בכניסה לארמון. ובעלה שב מן המסע מוקדם מהצפוי. אבא, נסיים כאן ונלך לשאול את ג'וספין אם נוכל לייבש את בגדינו. נביא להציע עסקה. אני מקווה שנצליח להציט את העצר הטוב. ודאי קר שם מאוד. ברוך הבא, בעלי היקר. וכאן מפתחותיי, ג'וספין. הנה הם כאן. רואה? יפה מאוד. אם עמדת בהבטחתך, תקבלי את המפתחות ואיתם את כל אוצרותיי. בתנאי שלא השתמשת במפתח הזהב, תני לי את המפתח כדי שאבדוק אותו. הנה הוא. בבקשה. אני שמח שאת לובשת את השמלה הלבנה. הידעת שזו השמלה האהובה עליי? כן, אבל אינני יודעת למה. לבן הוא צבע תואר ואטום. יש בו כוח קסם המבחין באמת ובכנות. רק השקר מחתים אותו. שימי את המפתח על המטפחת שלי. עכשיו! לא ייתכן, ניקיתי אותו. לא עמדת בהבטחתך, ג'וזפין. יהיה עלייך לשלם את המחיר כמו קודמותייך. יכולת לזכות בכל, עכשיו מאוחר מדי. את תצטרפי אל כל נשותיי הבוגדניות. לא, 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 לא. משהו אינו קשורה, ראו את העשן. מה? ייתכן שזו שריפה. קדימה, נלך לעזור. לא אוכל לסלוח. הגשמתי את כל חלומותייך. נתתי לך את המפתחות לכל אוצרותיי, אבל לא הסתפקת בכך. רצית לגזול את כל סודותיי. קיוויתי שאת תהיה אישה שלא תאכזב אותי, ג'וספין. כעת הלילה אני שייך. אינני אדם אכזר. לא תסבלי ולא תרגישי דבר. חרב קסמים לי והיא פועלת במהירות. ג'וספין, לא תצליחי להימלט מפניי. גורלך נחרץ. למה את מקשה עליי? אני נחוש בהחלטתי לבצע את ממי. הגיע הרגע, ג'וספין. עכשיו! ג'וספין! לברוח מיד, מהרו! ברגע שיצאו ג'וספין ואחיה מן הארמון, אחזה האש בכל פינותיו. הם צפו בדומייה בלהבות המחלות את כל הזקן ואת כל אוצרותיו. חלומה של ג'וספין נמוג, אבל את מקומו מלדבר חשוב בהרבה. היא זכתה בחוכמת חיים. ניתנה לה הזדמנות להיות נסיכה, אך היא נעשתה חמדנית ובוגדנית. אוצרות חלומה נעלמו, אבל אוצרות האהבה והאמון יישארו עמה לנצח. Thank you.
באגדות יכול להיות מה ש...